וואו, מה זה? אין לי מושג. אנחנו בנשר? ממש. ראית פעם בניינים של 50 קומות בנשר? 64 קומות ליתר דיוק. פעם ראשונה שלכם בפורטק? פורטק? פארק ההייטק של נשר. כן, בטח. פעם ראשונה שלנו, מה יש פה בדיוק? הכל. קחו, זה בטח יעזור לכם. תודה רבה. איך לא שמנו לב שבנו פארק הייטק בנשר? כי זה פשוט עוד לא קרה. אנחנו בעתיד. בעתיד? שנת 2040. וואו, העיר כל כך התקדמה? המקום הזה מדהים. אנשים אפילו גרים פה. אני חושב שאלו מעונות סטודנטים. מה? אתה צודק, הם הסטודנטים של הטכניון. אמר טכניון? זה החלום שלי ללמוד בטכניון. מה עוד כתוב שם? המתחם כולל שלח חנויות, מסחר, שירותים עסקיים, אולמות תצוגה. על הטכניון. הנה, בבניין ההוא יש גשר סקייווק שמוביל לטכניון. הלו, יש פה חנויות. לא נעשה קצת שופינג מהעתיד? בואי כבר. וואו, זה מדהים. במתחם קיימות מעבדות מחקר העוסקות בשירותי בריאות. מרנין, אחרי זה אנחנו הולכים לקניות. יש כאן תעשיות עתירות ידע, נועה. והן אינן מזהמות. וואו. אמרתי לך שזה יהיה מעניין. לא זה, זה. זה אני. ואני עובד בטכניון בעתיד. אתה המדען הראשי. וואו. שלום גם לך, אחות קטנה. היי, אני אחותך הגדולה. פה לא, חיכיתי לכם. חיכית לנו? בואו נגיד שעשינו את זה כבר פעם. אז איך התרשמתם העתיד? נועה כבר עשתה קניות? ממש לא, בינתיים היינו רק פה. אולי תהיה המדריך שלנו. אני אשמח, אפשר להתחיל במפעל המלט. הוא לא נסגר? בואו אחריי. הגענו. וואו, זה מדהים, אבל איפה מפעל המלט? אתם עומדים עליו, כאן היה קיים מפעל המלט הישן. וואו, מה יש פה? יש מישהי שיודעת להסביר את זה קצת יותר טוב ממני. יותר טוב ממך? מי זו יכולה להיות? ראשת העיר שלנו. יואו! את אני! יותר נכון, את אני. אני אהיה ראשת העיר? ראשת עיר מעולה. ספרי להם איפה אנחנו. אנחנו באגמי הכרמל. פרויקט נדלן המכיל כ-5,000 יחידות דיור, המסתרים על שטח של 2,500 דונם. וואו, אני רצינית בעתיד. זה מדהים, כן? אבל כמה דירות צריך בשביל אוכלוסייה המונה כ-25,000 אנשים? אתה מתכוון ל-68,000 תושבים. תתעדכן, חמוד. אוקיי, הבנתי. המון דברים השתנו. המון. בתי הספר היסודיים נהרסו ונבנו מחדש. תיכון מקיף נשר החדש נבנה סמוך לאצטדיון, והוא תוכנן בקפידה על מנת לאפשר למידה חדשנית ומתקדמת. טוב, נדבר על לימודים אחר כך. הגיע הזמן ליהנות. לאן הולכים? הפתעה. איזה הופעה מעולה. מרגי עדיין נותן בראש. אני לא מאמינה שבמקום האגמים הנטושים יש עכשיו במבי פארק. אמפי פארק. יש פה כ-5,000 מקומות ישיבה. המקום הזה זה הבית של האומנים הכי גדולים בארץ. וכולם באים לפה לצפות במופעים? גם. בפארק הלאומי קיימים שבילי אופניים, מסלולי ריצה, אזורי דייג, סקייט פארק. ואפילו מתחם פיקניק ענק שמיועד למשפחות. וואו, בטח נגיע לפה המון. אפשר ללכת עכשיו? כן, ואז נראה להם את פורט סיטי. זה מתחם עסקים שמהווה עורף נמל בכל נושא ההחסנה והלוגיסטיקה. תראו, היינו שמחים להישאר. וזה מדהים מה שעשיתם פה. אבל כמו שאתם יודעים, יש לנו הרבה עבודה לעשות. כן, לכו, תהיו אנשים גדולים. אני מקווה שלמדתם שיעור חשוב. בהחלט. למדנו שנועה יכולה לעשות עבודה בלי להעתיק. וגם, למדנו שכל פיסה בהיסטוריה המדהימה שלנו, כל תקופה בדרך הובילה את נשר להיות העיר המדהימה שהיא היום. ועכשיו, הגיע הזמן שהיד שלנו היא שתכתוב את ההיסטוריה. אתם תסתדרו מעולה. רק תישארו אחד עם השנייה, ותבואו לבקר.